שלום, אנחנו בסרטון על גזירות. נראה דוגמה על גזירות. חשב את הנגזרת בנקודות התפר, אם קיימות, של הפונקציה fx, שמחזירה לכל x ששונה מ-0 את x בריבוע כפול סינוס 1 חלקי x, ול-x שווה 0 היא מחזירה 0. טוב, דבר שאני צריך לשאול זה מהי נקודת התפר, אז נקודת התפר זה נקודה שבה משתנות לי הנוסחאות, שהפונקציה מחזירה, וזה קורה לי ב-0. ב-0 היא מחזירה 0, לכל מה ששונה מ-0, זה משתנה ומחזירה x בריבוע כפול סינוס 1 חלקי x, לכן x שווה 0 נקודת פיצול. עכשיו, כשאנחנו נבוא לבדוק גזירות, אנחנו מתחילים דווקא בבדיקה של רציפות, כי אני מזכיר לכם שאם פונקציה היא לא רציפה, נובע לי מזה שהיא גם לא גזירה. אם היא רציפה, אז אולי גזירה, אולי לא, אבל בטוח שאם היא לא רציפה, היא לא גזירה. ולכן, בגלל שרציפות זה הרבה יותר קל לבדוק, אנחנו נתחיל עם רציפות. אם יצא לנו שהיא לא רציפה, אז אנחנו נוכל להסיק שהיא לא גזירה. טוב, בוא נתחיל לבדוק. בשביל רציפות אני צריך שהערך בנקודה יהיה שווה לגבול בנקודה. הערך בנקודה של x שווה 0 זה 0. f מחזירה ל-0, 0. זה הערך בנקודה. ואני צריך שהוא יהיה שווה לגבול. עכשיו, בדרך כלל בשביל גבול צריך גבול מימין וגבול משמאל, אבל פה זה מתפצל לי משמאל ומימין, זה מתפצל לי באותה צורה, ל-x בריבוע כפול סינוס 1 חלקי x, אני אנצל את זה בשביל לנסות לבדוק את הגבול ש-x שואף ל-0 בבת אחת, ובאמת, x בריבוע, אני מזכיר לכם, שואף ל-0, סינוס 1 חלקי x זה פונקציה חסומה, ואני מזכיר לכם שגבול של פונקציה חסומה כפול פונקציה ששואפת ל-0 זה 0. אז הערך בנקודה שווה לגבול, ולכן זה אומר לי שהפונקציה שלי רציפה. טוב, זה לא הצליח לי השיטה שלא רציף לא גזיר, אז אני צריך לנסות למצוא עם הפונקציה גזירה לפי הגדרה. אז בואו נמצא. אני מזכיר לכם שבשביל למצוא הנגזרת בנקודה 0, אם היא קיימת, כן צריך לכתוב את זה ככה, סימן שאלה, היא שווה לגבול של h שואף ל-0, f של f ועוד h, כי זה בנקודה 0, מינוס f של 0, שוב אנחנו עושים את הנגזרת בנקודה 0, לחלק ל-h. אז בואו נראה, הפונקציה שלי לנקודות שמתקרבות ל-0, ש-h שלהם מתקרב ל-0, אז 0 ועוד h זה הרי f של h, אז h הרי מתקרב ל-0, אז אני נמצא כאן, משהו ששונה אבל מתקרב, אז הוא מחזיר f של h, מחזיר לי את h בריבוע, כפול סינוס 1 חלקי h, f של 0, f בנקודה 0 מחזירה לי 0, לכן סך הכל ה-0 פה זה כלום, ה-h וה-h בריבוע מצטמצמים לי, נשאר לי הגבול ש-h שואף ל-0 של h, כפול סינוס 1 חלקי h, זה כבר, זאת הצורה של מה שעשינו לפני שנייה ברציפות, h שלי, ש-h שואף ל-0, הוא שואף ל-0, סינוס 1 חלקי h זה פונקציה חסומה, סינוס זה פונקציה חסומה, בין 1 למינוס 1, ולכן הגבול של הדבר הזה שווה ל-0, ואני משיג שהגבול קיים, לכן הנגזרת בנקודה 0 קיימת, ואפילו אפשר להגיד שהיא שווה 0. זהו, סיימנו. שיהיה בהצלחה.